זה טעות נפוצה, לצערנו. אדם חושב שכמה שהוא ידרך פחות, הוא יותר ייהנה. שקר? לא נכון. ידועים דברי חז"ל, לפום צער האגרה. אתם יודעים מה זה לפום צער האגרה? לפי גודל הצער, כך גודל השכר. והרבה אנשים טועים לחשוב שלפום צער האגרה זה מדובר על העולם הבא. זה נכון. זה נכון שזה מדובר על העולם הבא, אבל זה מדובר גם על העולם הזה. דעו לכם, כמה שאדם תורח יותר, נהנה יותר. דברים שבאים בחינם לאדם, אין להם ערך. תזכרו את זה, זה כלל ברזל בחיים. דברים שבאים לאדם בחינם, אין להם ערך. דברים שבאים בזיעה, בעמל, בתורח, ביגיעה, זה פילי פלאות. יפה פעם אחת בצער, ממאה פעמים שלא בצער. אשאל אתכם שאלה, ותראו כמה זה אמיתי. אדם שלא אכל הרבה זמן, ואדם שאכל לפני שעה, שתיהם אוכלים, מי נהנה יותר? זה שאלה? זה לא שאלה, למה? זה יש לו יותר צער, זה יש לו פחות צער. זה לא רעב כל כך, בסדר, יאכל. טעים, טעים. זה שלא אכל הרבה זמן, הטעם שלו הרבה יותר גדול, התאבון שלו הרבה יותר חזק, והנאה שלו הרבה יותר גדולה. מי נהנה יותר? אני מדבר על הנאה. אחד שנולד לו ילד ישר מיד אחרי שהתחתן, אשתו נכנסה בשעה טובה ומוצלחת, התעברה, ונולד לו ילד, או אחד שנולד לו ילד אחרי 18 שנה. אני לא שואל על צער שהיה בינתיים, צער היה גדול, אבל השמחה היא פי 100 או פי 1,000. אני לא יודע אפילו איך להגדיר את זה. אפשר להשוות? בחיים לא. זאת אומרת, הצער הוא בזמנו, במקומו, הוא קשה. אבל לדעת שצער גדול מוליד שמחה גדולה. שצער גדול מוליד שמחה גדולה. מאמץ גדול מוליד הנאה גדולה.